לא כמוך שסוגר שבת עם איזה בן אדם וכלב ופח אשפה ורוצה לצלם סרטון. אני יצאתי לרחובות. אני באתי לפגוש פה אנשים. גבר! לא, לא. גבר! יש לכן מזל טוב היום. אתה רוצה מזל טוב? אפשר פעמיים מזל טוב לכן? פעמיים. גבר! רוצה להגיד מזל טוב לכן? מזל טוב לכן. תודה רבה. לאשתי קוראים. גבר! רוצה להגיד מזל טוב לכן? בוא תגיד לו איזה משהו. תביא, אני רוצה להגיד לו. הנה, תגיד לו. תגיד לו. מזל טוב, אני מחזיק לבד, כן? נכון. רגע, הלו. מזל טוב. יש פה אנשים מוזרים בתל אביב. מזל טוב. לכן פגשנו מלא חברים שלך בעיקר חברות שרוצים להגיד לך מזל טוב. מלא מזל טוב. Hey Chen, I'm from Brazil. I'm from America. And Happy birthday. כן, מה העניינים? אחי, שיהיה לך מזל טוב, מן. מזל טוב, חנצ'וק, 32. יאללה, זה בדיוק על התפר. אחי, רק מזל טוב. הסדרה פה כולה. תראה לה לכם את הסדרה הזאת. מאחלת לך מזל טוב. שיהיה לך המון המון מזל טוב. תהנה. יאללה. הולך בטל, הולך בטל. הולך בטל, הולך בטל. כן, אתה לא יודע, אבל השם שלנו על אותו משקל, לי קוראים נוי. אנחנו רוצים לאחל לך המון מזל טוב. כמה הוא חוגג? 22. מה? הוא ילד. איזה חמוד. הוא חגג. שומר עלינו. תשמור עלינו. הוא בצבא? אתה בצבא? תשמור עלינו. טוב, שאני אוכל לישון עם חלום פתוח. דברים סודיים כאלה. המון צחקנים. ישנה עם חלום פתוח. כן. ומזל טוב. בדיזנגוף בן גוריון. חלום פתוח. מזל טוב! כל כך הרבה חברים שלכם שרוצים להגיד לו מזל טוב. כל כך הרבה חברים שלכם רוצים להגיד לו מזל טוב. מי יגיד לו מזל טוב קודם? מי יגיד לו מזל טוב קודם? יש מצב שאני מצלם אתכם ואומרות לו מזל טוב? לא נראה לי. אני מה זה לא שומע האמת. למה? דווקא... יש אנשים אחרים. טוב, בסדר, סגור, חבל. לא סתם באתי אליכם, אבל בסדר, טוב, תודה. בוא נמצא סקנים זה טוב. בלי חשבונות, פה ושם הוא מגלגל. חן, שמשמיים יתנו לך הרבה חן, והרבה שנים ארוכות, והרבה שמחה. ותדע לך, אומר לך אדם שמח, שה80 שנים הראשונות הכי קשות, אחר כך, תסתדר, הכל הולך. מזל טוב. יאללה, התחלתי. כן, יא גבר, אנחנו מאחלים לך מזל טוב. כל הלב. הוא בן 53. של גלישה, שיהיה לך כיף, שיהיה לך מולדת טובה, תחגוג. רוצה גם להגיד מזל טוב? אחלה היום, מזל טוב. אכן קיבלת מזל טוב מהילד הכי סטלן בתל אביב. נתראה במים. קערה שתייה שהבטחתי לך מזמן, אתה זוכר? אז הנה, עכשיו אתה יכול לשתות, אתה לא חייב לשתות מי גבים. אחרי התלבטות ארוכה התלבטתי כחול או לבן, בסוף קניתי לך את האדום. מזל טוב אחי, מה זאת אומרת? תגיד את זה עוד פעם. מזל טוב. מזל טוב.
מזל טוב. חלומות תתגשמו, אם נחקור ונרקוד על הבוקר. Happy birthday to you. מזל טוב.